אני חושב שנגמר לנו הזמן. מה, כבר? אבל לא הספקתי לספר לכם הרבה דברים. אבל אנחנו באמת צריכים לסיים. רגע, חכה שנייה, אתה כל יום בטלוויזיה, אני עד שאני בטלוויזיה, אני לא הולכת להיעלם כל כך מהר. לילה, אנחנו חייבים ללכת. אתם לא הולכים לשום מקום, אתה שמעת אותי? אתה נשאר פה כי אני רוצה להישאר בטלוויזיה. אוקיי, ואם נבטיח לך שתהיה עונה שנייה לסדרה הבא מטפלת, תתני לנו ללכת? יש סיכוי? אז אני רק רוצה להגיד תודה רבה לכולם, לכל הילדים שצופים בנו, לילדה החמודה ולילד הזה, ולבנות החמודות ולתאומים, ולאחות הגדולה ואחות הקטנה והתינוקת, ולאמא ולאבא, לכל מי שצפה בנו. תבואו, יש עונה שתיים. אני אשמח שתמשיכו לראות את הסדרה ואת הקטעים איתי, אז ניפגש בעונה שתיים. בסדר? ביי ביי!